פרשת השבוע, פרשת קוירח, שנת תשע"ט, עוסקת הפרשה במחלוקת קורח ועדתו. ידועים דברי המשנה בפרקי אבות בפרק ה', כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזוהי מחלוקת שהיא לשם שמיים? זו מחלוקת הלל ושמי, ושאינה לשם שמיים זו מחלוקת קורח ועדתו. השאלה הידועה שכל המפרשים מעירים, למה נאמר מחלוקת קורח ועדתו? אני צריך לומר מחלוקת קורח ועדתו עם משה. מה זה קורח ועדתו? זה הערה שכולם מעירים. אנחנו היינו רוצים לקרוא כמה שורות מדבריו הנפלאים של בעל היערות דבש בחלק ב' דרוש ח'. איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים? שואל היערות דבש, מה השאלה? הרבה מחלוקות אלה משם שמיים. אמרו במשנה, איזו היא מחלוקת משם שמיים? זו מחלוקת הלל ושמי. ומה שמע? שהשאר מהמחלוקות חוץ מהלל ושמי הם לא לשם שמיים. ואיזו היא מחלוקת שאינה לשם שמיים? קורח ועדוסוי. ומשמע שחוץ מקורח ועדוסוי כל המחלוקות הן לשם שמיים. וקשי עדדי, זה סותר אחד את השני. אבל באבונותינו הרבים, כותב הספר יערות דבש, כל מחלוקת תהיה מה שתהיה, היצר הרע מפתה ואומר שמחלוקת זו לשם שמיים. ראיתם פעם מישהו הולך מחלוקת עם מישהו לא לשם שמיים? תשאל אותו, מה? למה אתה חולק איתו? מה זאת אומרת? מה? הכל לשם שמיים. יש משהו לא לשם שמיים? הייתי פעם באיזה כינוס שדיברו על כל מיני מועמדים לאיזה נציגות, אז כולם אמרו בערך אחד שכל מה שהם חולקים זה רק לשם שמיים. אז קם שם אחד מהנוכחים ואמר, בטח כולם מתכוונים לפסוק השמיים כסאי. כמובן השמיים, אבל השאלה, מדברים על השמיים וכל אחד מתכוון לכיסא שלו. זה בסדר, הכל שמיים. השאלה מה הכוונה שמונח כאן. טוב, הוא אומר לנו הספר יערות דבש, וכל מחלוקת תהיה מה שתהיה, היצר הרע מפתה ואומר שהיא לשם שמיים, ומצווה גדולה להכניע את הבוגדים ולשבר זרוע רמה. וכהנה וכהנה רבים, כללו של דבר אין לך מחלוקת, שאין היצר הרע מפתה ואומר שכל הכוונה היא לשם שמיים. וחס וחלילה לומר על מחלוקת שאינה לשם שמיים, אם ככה שואל היערות דבש, איפה האמת? אם הכל לשם שמיים, אז איפה יש לך משהו מן האמת? כותב היערות דבש, ובזאת תדע, אם המחלוקת היא לשם שמיים או לא, תלוי הדבר אם אלה שחולקים מתנגדים זה לזה, הם אוהבים גמורים בלב ונפש, זהות שהמחלוקת היא לשם שמיים. פירוש הדבר, אם המחלוקת שישנה כאן, הם לא מחלוקת שגרמו לפירוד בין האנשים. מחלוקת. אחד אוכל גברוקס בפסח, השני לא אוכל גברוקס בפסח. כל אחד ואחד בשיטה שלו. נו, אז אם כל זה, זה שכן אוכל גברוקס בפסח, לא אוכל אצל השני. אז זה מונע ממנו לא להתחתן איתו? ברוך השם, יש לנו מחותנים, חלק כן אוכלים גברוקס בפסח, וחלק לא, כל אחד והשיטה שלו. אחד מתפלל נוסח ספרד, השני מתפלל נוסח אשכנז, זה מונע ממנך להתחתן איתו? אתה מתחתן איתו בססון או בשמחה, אין לך דבר שמונע אותו. אומר לנו היערות דבש, אם ככה, אם יש ביניהם אהבה ואחווה, והם לא נותרים אחד את השני למרות שהם חלוקים, אבל הם אוהבים גמורים בלב ונפש, זה המעות, זה הסימן שנתנו לנו חז"ל, שהמחלוקת הזאת היא לשם שמיים. אבל אם הם אויבים ונותרים שנאה לזה לזה, אחד ממשיך לשנוא אחד את השני על ידי המחלוקת, סימן שאינה לה לשם שמיים, שנתייצב השטן בתוכה. אם הם לא מסוגלים להתקרב עד כדי כך ולהינשא להשיא אחד עם השני, סימן שזה לא לשם שמיים. ולכן כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת לנו, שבית שמאי ובית הלל, אף על פי שהיו ביניהם מחלוקות, לא נמנעו מלהתחתן אחד עם השני. זה סימן שהמחלוקת הזאת היא לשם שמיים. אז בעצם נתנו לנו כאן חז"ל סימן, בית שמאי ובית הלל זו לא המחלוקת היחידה, זו המחלוקת רק שממנה תלמד, אם אתה יכול לחיות עם השני באהבה וברצון, אותו דבר אתה יכול לחיות להשיא אחד עם השני, ואין בזה שום פגם, אין בזה שום בעיה.
אבל ברגע שאתה רואה שיש ביניהם פירוט שהם לא מוכנים להינשא אחד עם השני, אם לא מוכנים להינשא, סימן שהמחלוקת הזאת היא ליל השם שמיים. וזה הסימן, אומר היערות דבש, מסרו לנו חכמי המשנה איזו היא מחלוקת לשם שמיים, כי בכל מחלוקת אומרים שהיא לשם שמיים. אמרו, מחלוקת לשם שמיים עם כהלל ושמיים, שאהבו זה את זה וכיבדו זה את זה, הנאהבים והנהימים, זה עוד שמחלוקת זו היא לשם שמיים. ובסוגריים אפשר לומר, שהרי ניסו אחד עם השני, ואיזו היא מחלוקת שאין אלא לשם שמיים. זו מחלוקת קוירח ועדוסוי, שהיו נותרים איבה ושנאה וכמעט סקלו למוישה. זוהי מחלוקת שלא לשם שמיים. וזה האות נאמן בכל מחלוקת להבין אם היא לשם שמיים או לא לשם שמיים. עד כאן הדברים שכותב היערות דבש. אנחנו בעזרת השם היום רוצים קצת לדבר בסייעתא דשמיא בעניין המחלוקת של קורח ועדתו, ברעיון שקצת נרחיב בו בסייעתא דשמיא, נראה כמה נספיק בשיעור של היום, אם לא אז נמשיך עם זה פעם אחרת, אבל בכל אופן ננסה להתחיל לבאר את הדברים. ידוע לכולם שמחלוקת קורח ועדתו פרצה סביב עניין התחלת. פרשת שבוע שעבר, אומרים חז"ל, למה נסמכה פרשת ציצית לפרשת קורח? לומר לך, ויקח קורח, תראה מה הפרשה הקודמת, קורח חזר הביתה וסיפר לאשתו שהיום הם למדו בבית המדרש על מצוות ציצית. נו, מה ציצית? אמרו, בגד שיש לו ארבע כנפות, צריכים לשים לו בכל הצדדים שלו ציציות, וחוט אחד יהיה של תחלת. מה יש בתחלת? אמר לה קורח, אמר משה רבינו, ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, ותחלת, אומרת הגמרא, מסכת מנחות, דומה לרקיע, דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד, וזה מגיעים לזכור את הקדוש ברוך הוא, כך אמר, זה הדבר שלומדים ממנו. עד כאן הדברים שידועים בדברי רבותינו. שאלה הרבנית קורח שאלה מאוד יפה, אם חוט אחד של תחלת פותר את הכל, מה הדין אם אדם הולך עם חולצת תחלת, או שיש לו ציצית שהיא תחלת, האם גם שם צריך חוט של תחלת? זה התחילת המחלוקת של אשתו של קורח, בזה היא פתחה את המחלוקת, ולכן היא אמרה, אני אתפור לכם כולם בגדים, במקום ללכת לשאול שאלה, באופן עקרוני קורח מאוד עבד עם טכניקה של הצגות, הוא היה מאוד חזק בקטע הזה, הוא גם עשה כמה הצגות באותו לילה, כמו שמופיע במדרש בילקוט שמעוני. בקיצור, היא אמרה, אני אתפור לכם את הליטות, ומחר תתייצבו לפני משה ותשאלו אותו איך נעשה הדבר הזה. כשחזן מביאים שאחרי שהוא שאל אותו על ציצית, הוא גם עבר לשאול על מזוזה, ואחרי מזוזה הוא כבר שאל על בהרת כגריס, כל הדברים שכבר דיברנו עליהם בשנים עברו. אבל חז"ל הקדושים מביאים שבתוך המחלוקת עצמה הסתתר קנאה, גם שלו וגם שלה. זאת אומרת, הטריגר, נכון, הוא שאל על ציצית, אבל לא ציצית היה הנושא. אם הוא היה מקבל את המשרה המתאימה לו, אז הציצית לא הייתה מעניינת אותו, אם הוא בגד כולו כחול, ואם המזוזה יש בבית שיש בה ספרי תורה, צריך מזוזה או לא. לא זה היה הנושא. הנושא היה אחד, קנאה. מה רצה קורח? אומר רש"י בשם חז"ל, קורח נתקנה נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. אליצפן בן עוזיאל מופיע בפרשת במדבר בפרק ג' שמינה אותו משה רבינו כנשיא של שבט מררי, משפחת מררי, והיות בו מינה את אליצפן בן עוזיאל, קורח חרה לו. למה? כי אליצפן בן עוזיאל הוא הילד הרביעי במשפחת בני קהת, כי לקהת היו ארבעה ילדים, אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. והלך משה רבינו ומינה בציוויו של הקדוש ברוך הוא את הבן האחרון, את הבן של עוזיאל, אליצפן, להיות נשיא על משפחת קהת. ולקורח חרה, אמר, מה זאת אומרת? אחרי אבא ארבעה היו ארבעה ילדים. אמרם לקח שתי תפקידים, גם משה רבינו מנהיג, מלך, וגם אהרון כהן גדול. התפקיד הבא שמגיע זה לי, לא משנה שאחר כך הוא אמר שהוא לא צריך לקחת שני תפקידים, מספיק תפקיד אחד, שמשה רבינו ייקח אחד, והתפקיד הבא יעבור לבן הבא, הוא לא צריך לקחת אמרם, לא צריכים לקחת את כל התפקידים שישנם. בכל אופן, קורח יצא למחלוקת על העניין הזה, זאת אומרת, חז"ל הקדושים מגלים את צפוני ליבו. חיצונית, השאלה הייתה על ציצית, חיצונית היה מזוזה, אבל בפנוכו, בתוך הלב פנימה, חז"ל מגלים לנו שהקול המרכזי היה שם הנושא של קינה. זה היה אצל קורח עצמו.
אצל אשתו של קורח גם כן היה קינה. זה שהיא יזמה שאלות על תחלת, וחוט אחד של תחלת ושתי חוטים של תחלת, כל השאלות היפות האלה, זה שאלות שגם באו מקינה. מהי קינה? אז הבאנו בשנה שעברה בקצרה את מה שמצאתי בספר אבני אפוד, ועכשיו ראיתי את זה בהרחבה יותר גדולה בספר שמביא את הבן איש חי. בספר אבני אפוד הוא כותב שאשת קורח קינתה בציפורה אשת משה. למה? אז אני אקריא לכם מה שראיתי השנה בהרחבה יותר גדולה. הבן איש חי מביא שבתחילה קורח היה אדם העשיר ביותר. הרי כתוב בחז"ל שקורח נתגלו לו המטמוניות שיוסף טמן במצרים. חוץ מזה הבאנו פעם מדרש שהרי קורח ייצר לבנים ומזה הוא התפרנס, הבאנו פעם מדרש כזה בשם בעל השבט מוסר. בקיצור, אומר הספר בן איש חי, והייתה אשתו מתקשטת בצמידים מזהב מכף ידה ועד כתפה לכל אורך הזרוע. היה לה תכשיטים מהכף של היד ועד הזרוע, והייתה מתפארת בפני כל נשות ישראל עד יופיים של התכשיטים ועד עושרה. אם הייתה עשירה, כל אחד הוציא 90 חמורים לובים, תיומים מביזת מצרים, נו, בן פורת יוסף לאוצרות שלו היה 300 חמורים מלאים בכסף וזהב, נו, אז היה תכשיטים לרוב, והוא לבש את התכשיטים האלה. ושהייתה פוגשת את ציפור האשת משה, הייתה לועגת לה ואומרת, הגברת קורח, אנחנו לא יודעים איך קוראים לה, האשתו של קורח הייתה מתפארת בפני כל נשות ישראל, שהייתה את ריתות משה, הייתה אומרת, ראי, לאן בעלי הגיע, ותראי לאיפה את הגעת, מה אפילו אין לך אפילו טבעת קטנה, משה רבינו הרי לא לקח, חכם לוי קח מצוות, מה לקח איתו משה רבינו? את הארון של יוסף, הוא לא לקח תכשיטים, אפילו טבעת של קוישלה אין לך, מה יש לך? שום דבר אין לך, אני מרשה, מפה עד פה הכל מלא תכשיטים, בן פורת יוסף. אמרה לציפורה, זכיתי באושר הגדול ביותר בעולם, מה זכיתי? תוירס מוישה רבינו, זכיתי את התורה, מוישה רבינו, מנהיגם של ישראל, והתעלמה מן הדברים, אומר הבן איש חי. וכשביקש הקדוש ברוך הוא לכתוב את התורה, על לוחות אבנים, הביא למשה רבינו אבן סנפיריון, שהיא האבן היקרה ביותר בעולם, אמר לו הקדוש ברוך הוא פסול לך, אכן מן האבן את הלוחות, ואת הפסולת תשמור לך. לקח משה את הפסולת, ולא ידע משה כמה האבן הזו יקרה. משה רבינו לא היה מודע שהאבן הזאת היא סנפיריון, האבן יקרה ביותר. יפה, הביא אותה לציפורה ואמרה, לכי תעשי לך טבעת אצל אוליאב. אוליאב בן אחי שמח היה מומחה בשיבוצים של אבנים. אמר, לכי אליו, תגיד לו שיעשה לך טבעת. נו, נפלא ביותר. הלכה אצל אוליאב, וכשראה אוליאב את האבן נדהם, אומר הבן איש חי. אוליאב ראה את האבן, אמר, וואו, איזה אבן. נפלא ביותר, אמר לציפורה, זה היהלום היקר ביותר בעולם. אין יותר יקר מהאבן הזאת, אוליאב היה מומחה לאבנים, אמר אין יותר יקר מזה. ונתפרסם הדבר, כולם אמרו, וואלה ציפורה קיבלה ממשה, טבעת טבעת, אין בכל הבורסות בעולם, אין כזה טבעת. וכולם רצו לראות במו עיניהם את האבן המיוחדת בטבעתה של ציפורה. ועזבו כל הנשים את אשת קורח. כל הזמן היו באים לראות את התכשיטים של הרבנית קורח. עכשיו כולם אמרו, אז אמא, מה זה, מפה עד פה כולו כלום, מה זה? אחד של ציפורה, גם אם תשים אליו שטריימל מתכשיטים, לא שווה שום דבר מול אבן אחת של משה רבינו. יפה מאוד. וראו כולם את הטבעת של ציפורה, נעלבה אשתו של קורח, וחמתה בערה בעד השחית. מיד רצה לבעלה והתחילה לצעוק עליו, ראה מה הבאת לי. מחמת אותו קינה, הסיתה אותו ויצא למחלוקת. נו, עד יש לך כבר, גם קורח נתקנה בנסיעותו של צפן בן עוזיאל, והרבנית קורח התנתה בטבעת של הרבנית קורח, התקנתה בטבעת של ציפורה. אלה הדברים שמופיע בשם הבן איש חי, כך מביא חכם מנשה שלו, שהוא שמע מפיו של הבן איש חי. טוב, עד כאן הדברים, יוצא שהכל מסתובב מסביב לקינה. בפרשת השבוע פותחת הפרשה בכל השולשלת של משפחת קורח. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי,
ואלמלא שיעקב אבינו היה מבקש מהקדוש ברוך הוא ששמו לא ייזכר במחלוקת הזו, היו ממשיכים הלאה והיו אומרים גם בן יעקב. רק הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שלא ייזכר שמו, לכן שמו לא מופיע. רבותיי, למי שזוכר, הבאנו בשבוע שעבר בפרשת המקושש, הבאנו בשבוע שעבר את כל השולשלת של צלופחד. אומרת התורה בפרשת פנחס, ותקרבנה בנות צלופחד בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה למשפחות מנשה בן יוסף. שואל רש"י בפרשת פנחס, למה מביאים את כל השולשלת הזאת? ותקרבנה בנות צלופחד, מה אכפת לך מי זה? הבנות של צלופחד, הבן של חפר, הבן של גלעד, למה נפקא מינה? בנות צלופחד באו למשה, שאלו שאלה. אומר רש"י ללמד אותך שאם יוסף חיבב את הארץ, כל המשפחה שלו חיבבה את הארץ. למה? יוסף אמר לשר המשקים ושר האופים, שומה אני, גנוב גונבתי מארץ העברים. הוא אמר, אני יהודי, אני גונבתי מארץ העברים. אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, הוא התגאה בארצו, לכן נקבר בארצו. משה רבינו לא התגאה בארצו, למה? כי בנות יתרו, מה הם אמרו לו? איש מצרי, הצילנו מיד הרועים. הוא לא אמר להם, סליחה, אני לא מצרי, אני עברי. והיות והוא לא נתגאה בארצו, לא נקבר בארצו, אומרת הגמרא במסכת סוטה. אם ככה יוסף, שיוסף חיבב את הארץ, חוץ מזה שהוא ביקש שיביאו את העצמות שלו לקבורה, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, הוא ביקש הרי שיביא אותו לקבורה בארץ ישראל. כמה טרח משה רבינו להביא אותו לקבורה בארץ ישראל, כפי שמופיע במדרשי חז"ל. אז ממילא הוא חיבב את הארץ, אז הרצון לרשת את הארץ ולקבל נחלה בארץ חלחלה גם לבנים, חלחלה לדורות הבאים, להראות כמה הם חיבבו את הארץ, להראות את החביבות שלהם. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, אומר רש"י, כיוון שאם יוסף היה צדיק, אז כל המשפחה שלו הייתה צדיקה. וזה שאלנו בשבוע שעבר, איך אתה יכול לומר על צלופחד שהוא צדיק, או הרי חיבר חילל שבת? אולי כאן המקור של תוספות שהוא אומר שהוא חילל לשם שמיים. אלה הדברים שהבאנו בשבוע שעבר. כאן התורה באה, מה? איפה הוא קבור? הוא מחובר למערת המכפלה, הוא לא קבור מערת המכפלה. הוא קבור מול בעל פאור, כדי להשתיק את הקטרוג. כתוב בספר, בספרים הקדושים, בספר של רבי נחוניה בן הקנה כתוב שהייתה מחילה שעברה מהקבר של משה רבינו עד חברון. אבל דיברנו על זה פעם, כשדיברנו על ערי מקלט, משה רבינו היה צריך להיות קבור בערי מקלט, וחברון עיר מקלט, לפי שהוא הרג את המצרי, אז הוא היה צריך כפרה, לכן היו צריכים מערה עד חברון, כי חברון היא עיר מקלט. בכל אופן, בשבוע שעבר, התורה לא כותבת שום שם לגבי המקושש, שום דבר. התורה כותבת, אדם אחד, והיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. מי זה? אין שמות. לא שם שלו, לא שם של אבא שלו. התורה מעלימה את השמות מכל וכל, אין שום שם בתורה. עד שבא רבי עקיבא ואמר לך, אותו אדם שנקרא מקושש הוא צלופחד. התורה לא כותבת שום דבר, מעלימה את כל העניין הזה. אמר לו רבי יהודה בן בתירא, בין כך ובין כך אתה עתיד ליתן את הדין. אם התורה לא פרסמה את השם שלו, למה אתה מפרסם את השם שלו? אלה הדברים שמביאה הגמרא בשבס דף צדיק וב. אז התורה לא מפרסמת שום שם. בפרשת אמור, שם יש לנו עוד סיפור אחד, הפעם זה לא מקושש, הפעם זה מגדף. המגדף הלך וגידף את השם. המגדף היה בן של איש מצרי ובת של אישה שאולי קוראים לה שלומית, אולי לא קוראים לה שלומית, ייתכן ששלומית זה רק כינוי, ייתכן שהשם שלה בכלל אחר, רק קוראים לה שלומית, היא הייתה אומרת שלום לכל גבר שהיה עובר ברחוב, הייתה אומרת לו שלום גם למצרים וגם ליהודים, זה מהארגון של שלום עכשיו, שלום. בכל מקום אמרה שלום לכל אחד, נו, נפלא ביותר. בכל אופן, אף אחד לא יודע איך קוראים לו, תשאל מישהו היום מי זה המגדף, אף אחד לא יודע מי זה המגדף. לא יודעים, אתה רוצה ללמוד משניות, אתה יכול להגיד, המגדף בן שולמית, אתה לא יודע את השמות שלו, אתה יודע שהוא משבט דן, מעבר לזה אין שום פרטים. כאן התורה פשוט עושה דבר שהוא ייחודי כאן למעשה הזה, התורה מביאה את כל המשפחולוגיה של קורח עד יעקב אבינו, ואלמלא שהוא ביקש שלא יזכירו את השם שלו, גם הוא היה מוזכר. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי וכמעט בן יעקב, רק יעקב ביקש בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי, כפי שמופיע בתורה בפרשת ויחי, אז לכן השם שלו לא מוזכר. בשביל מה אתה מביא את כל המשפחולוגיה הזאת? לשמה? זה לא שנורא. תכתוב ויקח קורח, אתה רוצה לעלות על התורה, קורח בן יצהר,
אתה רוצה לדעת מי זה קורח? תסתכל, תשאל בחישום אוכלוסין, אם מאוד חשוב לך לדעת מי זה, תבדוק. אבל באופן עקרוני, מה זה משנה לך מי זה? למה זה נפקמינה בדיוק? כשאתה כותב, היקח קורח, בן יצהר, בן קהד, בן לוי, ויעקב אינו עוד מתפלל? השאלה הזאת היא שאלת החידו בספרו נחל קדומים, והשאלה הזאת תמצאו גם באורחיים הקדוש, באותו רעתו נוסח, אבל הוא הולך בכיוון אחר. שואל אורחיים הקדוש, יש להעיר על דבר אמת, למה יזכיר השם זיכרון הצדיקים, יצהר, קורח ולוי במעשה בלתי אגון שכזה, ומה צורך יש בדבר? שואל אורחיים הקדוש, בשביל מה אתה מפרסם, אדם עשה כזה דבר נורא, פילג את עם ישראל, עשה דבר איום ונורא, ואתה לוקח את הרעיון הזה, והולך ומפרסם מאבא שלו, מהסבא שלו, מהסבא רבא שלו, למה זה משנה לך? מקושש חילל שבת, אף אחד לא יודע מי הוא. עושה לך מגדף, אתה לא יודע מי הוא. כאן התורה מביאה אבא, סבא, סבא רבא, מה קרה? מה זה כזה מעשה חשוב ששווה לציין את כל המשפחולוגיה מסביב? ומה צורך יש בדבר? שואל אור החיים הקדוש. ורבותינו אמרו על זה שיעקבינו התפלל שלא ייזכר שמו במעשה זה. משמע שהיה צריך להיזכר, אלא שיתפלל. ואני מתפלא על אותם שכן הזכיר, שואל אור החיים הקדוש, אני לא מבין, מה פתאום הוא הזכיר את זה, לא מבין את העניין הזה. כך שואל אור החיים הקדוש, שאלה יפה מאוד. בא הספר חידו בנחל קדומים כאמור, ואומר פשט נפלא ביותר, באמת, אור חדש לכל העניין. אני משאיר כרגע את יצהר בצד. שואל הספר נחל קדומים, בשביל מה מפרסמים את השם הזה? אומר החידו, תראה דבר מעניין, על מה קורח יצא לחלוק? נתקנה בנסיעותו של אליצפן בן עוזיאל, זה היה הדבר שלו. אליצפן בן עוזיאל התמנה במקום שקורח התמנה, זה מה שהוא ראה. אומרת התורה לקורח, קורח, בוא רגע, פתח את העיניים בבקשה, תסתכל. אתה בנכד של קהת, נכון? אבא שלך הוא יצהר, אתה, הסבא שלך הוא קהת. קהת זה לפי סדר, מי היה הבן הראשון של לוי? גרשון. למה דלגו על גרשון עברו לקהת? למה נושא אהרון זה משפחת קהת ולא משפחת גרשון? הרי גרשון הבכור. אם לפי דבריך צריכים ללכת לפי סדר, מי היה אמור לקבל התפקיד הראשון למשפחת לוי? גרשון. למה דלגו לקהת? שם לא שאלת שאלות למה. התאים לך שהסבא שלך יהיה ראש השולשלת, נכון? ולא הדוד שלך. שם לא שאלת שאלות. יפה מאוד. אדון קורח, בוא תעבור אחד אחורה. לוי, מסודר אצלך? מהשבטים לוי איזה מספר? שלוש, נכון? למה דלגו על ראובן ושימון עברו ללוי? למה לא שאלת שם, רגע, למה דלגו עליהם? למה לא שאלת שאלות? אתה יודע למה לא שאלת? כי זה התאים לך. למה התאים לך? הוא אומר, מתאים לי טוב מאוד דווקא. הרעיון מתאים לי שעברו מראובן ושימון עברו ללוי, ומתאים לי שדלגו על מי? על גרשון ועברו לקהת. אז למה עכשיו לא מתאים לך שדלגו, השאר מאמרם דלגו לעוזיאל? פתאום לא מתאים לך הדילוגים. מתי שיתים לך הדילוגים? לא שאלת שאלות, הכל זרם, הכל בסדר גמור. שמה, משה רבינו רואה ברוח קודשו, הכל בסדר גמור. אז הוא רואה ברוח קודשו. אז אם הוא רואה ברוח קודשו, למה זה נוגע אליך? סימן שהוא פספס משהו ברוח קודשו. מה קרה? אומר אחידו בנחת קדומים, הביא לו את כל השולשלת להגיד לו, תסתכל, אבאלה, תסתכל מה כתוב בפסוק, מה אתה מתקנה על נציאותו של צפן מזויאל? כמו שדלגו על גרשון ועברו לקהת, כמו שדלגו על ראובן ושמעון ועברו ללוי, דלגו עליך ועברו לצפן בן עוזיאל. זה דבר שקורה, עושים אותו, זה לא דבר שהשתנה, הכל בסדר גמור, תירגע. יוצא שמה, הביאו את כל זה רק כדי לסתום את הטענות של קורח. כדי שקורח לא יהיה לו טענות, הביאו לו את הראיה, מאיפה? מקהת ולוי. נו, עכשיו השאלה, תשאלו אותי, למה יצהר מוזכר? אז זה אחידו לא מדבר, אבל אני רוצה לקחת את יצהר על פי המדרש. במדרש רבה, במדבורה בפרשיות ח' עוד ט' ז', אומרים חז"ל שהשם הזה יצהר הוא זה שנתן לקורח לצאת למחלוקת. זה שקוראים לו יצהר, זה הביא אותו למחלוקת. אני לא נכנס למה שאומר החתם סופר, שאומר שנראה לו, כך הוא כותב, לולי דמסתפינה, נראה לו שכל היציאה הזאת למחלוקת בגלל שנתנו לו את השם קורח. מי נותן שם כזה? שואל החתם סופר. שם קורח? קורח זה שם של אחד מאלופי עשיו, כך הוא שואל. לקחת שם של אחד מאלופי עשיו ולקרוא את הילד שלך על השם שלו? תעמוד היום בברית, יקרא שמו בישראל פוטין. מה זה? מי נותן שם כזה? מילא טראמפ, אני יכול עוד נושא משהו, אבל פוטין? מה אתה קורא את השם שלו על זה? אז הוא אומר, מה אתה קורא את השם קורח?
על שם אחד מאלופי עשיו, אומר חתם סופר, זה דבר מאוד פסול, לא עושים דבר כזה. ולכן נראה לו שכל הסיבה היה מזה. טוב, לא ניכנס לכל השיטות, אם פעם נדבר על נושא של שמות, נראה שלא רק הוא נקרא ככה, גם הצאצא של יהודה ותמר, קוראים לו בשם זרח. זרח זה אחד, גם כן אחד הילדים של עשיו, גם קוראים לו, רק שאלה, שם זה בסגואל ושם זה בקמץ, זה לא כל כך מסתדר, השאלה אם בשינוי ניקוד כן אפשר לקרוא, מדברים על זה בהרחבה, לא כרגע הזמן. טוב, אני חוזר בחזרה לשם יצהר, אומר המדרש רבי, אומר קוירח, אני בנו של שמן. מה זה יצהר? שמן, דגנך תירושך ויצריך, יצהר זה שמן, יפה. שנאמר דגנך תירושך ויצריך, תירוש זה יין, יצריך זה שמן, ובכל משקים שתשים את השמן הוא נמצא עליון. איפה שאתה שם את השמן הוא למעלה, נפלא ביותר. נו, אז אם השמן נמצא למעלה, אז איפה אני צריך להיות? למעלה, אני הבן של השמן. אם השמן למעלה, גם אני צריך להיות למעלה. איזה מזל. ואם היה קורא לו ברזל, אז מה היינו עושים? אמר, ברזל הוא למטה, גם אני צריך להיות למטה. איזה מזל שקרא לו בשם שמן. נו, דבר נפלא. מה מונח כאן? בא אמר זו במקום ואומר דבר נפלא. תדע לך שקורח ידע שאף אחד מהאבות לא קרא סתם שמות. שמות של האבות הקדושים, הרבה מהמפרשים אומרים שאדם נותן שם לילד שלו, זה מגיע ממקורות גבוהים, הוא אפילו לא מודע למה שהוא קורא, קורא שמות, זה מגיע ממקום גבוה. הוא אומר, אני אקרא לו ככה, וכל אחד מהשמות מגיע ממקומות גבוהים מאוד. האבא חושב שהוא, נותן את השם הזה. אבל צריך לדעת שהשמות האלה, וידוע כמה שמות מאוד מקפידים, בעיקר אם השמות האלה לא שמות שמקורם בדברי הפסוקים, אז ודאי שצריך לדעת אם יש להם מקור או אין להם מקור. ולכן אמר קורח, מה פתאום כהת הסבא שלי קרא לאבא שלי בשם יצהר? מה פתאום הוא קרא לו? מה השם הזה יצהר? בגלל שאבא שלי ברוח קודשו ראה שהמשפחה הזאת שנקראת יצהר מהצאצאים של קהת, מבין ארבעה בנים, הוא תמיד יהיה עליון על כולם, בחוכמה, באושר, הוא ראה ברוח קודשו, אחרת הוא לא נותן לו את השם הזה. מה פתאום הוא נתן לו את השם יצהר? יכל לתת לו שם אחר, מה פתאום נתן לו את השם הזה? הוא ראה ברוח הקודש, אומר המהרזו, שהוא עתיד להיות גדול. ויות הוא ראה ברוח הקודש, הוא עתיד להיות גדול, לכן הוא אמר, אם הוא ראה ברוח הקודש שיצהר תמיד יסוף למעלה, אז ממילא אני מבין שאני צריך להיות תמיד עליון. יפה מאוד, עד כאן הדברים. יוצא שמה, שזה שקורח נתן את השם, זה שצריכה כהת נתן את השם יצהר, הוא נתן לו מה? הוא נתן את הכוח לקורח לחלוק על מוישה רבינו. ממה? מכהת. יוצא על פי זה שהסיבה למחלוקת נובעת ממה? מזה שכהת נתן את השם ליצהר. אתה מביא את המשפחה שלו, למה? כי הוא גם כן שייך לעניין הזה. רבותיי, אם ככה, אני רוצה בשבילכם להביא לכם דבר פלא. פלא פעות, בסייעתא דשמיא, תראו דבר יפה. ישנה גמרא מפורסמת מאוד במסכת כתובות בדף ע"ז עמוד ב'. הגמרא שם מדברת על רבי יהושע בן לוי, אחד מגדולי רבותינו, שהגמרא מספרת שהיה לומד עם אנשים שיש להם בעלי רעתן, הם היו אנשים חולים במחלה מדבקת וכולם ברחו מהם לצד השני, ורבי יהושע בן לוי הלך ולמד איתם, לכן הוא אמר הילד האבים יעלת חן, וישב למד איתם למרות שיש להם זבובים שהם מסוכנים מאוד, הוא אמר אני לא מפחד מכלום וישב ולמד איתם. אומרת שם הגמרא בסוף הפרק בדף ע"ז עמוד ב', אומרת הגמרא שהגיע זמנו של רבי יהושע בן לוי הסתלק מן העולם, בא אליו מלאך המוות ואומר לו, רבלה, הגיע זמנך להסתלק מן העולם. אמר לו רבי יהושע בן לוי, בסדר. אמר לו השטן, שהקדוש ברוך הוא אמר לי, שאני אעשה כל מה שאתה מבקש ממני. אם יש לך בקשות אליי, אני אעשה כל מה שאתה מבקש. שאמר רבי יהושע בן לוי, כך אמר, אין בעיה. אני מבקש לך בקשה אחת. תראה לי את המקום שלי בגן עדן. לפני שאתה הורג אותי, תראה לי איפה אני אמור לשבת. ימינה, שמאלה, תן לי את המקום, בסדר גמור. אמר לו, אלך עמך ואראה לך, בוא, אני אלך איתך, אני אראה לך את המקום. בדרך אומר לו רבי יהושע בן לוי לשטן, אומר, תעשה טובה, תן לי את הסכין שלך. אתה מחזיק ככה את הסכין, אומר, זה מפחיד, אתה נראה כמו אחד מדאש.
תעשה טובה, תן את הסכין, אני אשמור לך אותה, אני מה שלך, אני, אל תדאג, אני, יש לי סכין טיילון, אני אשמור לך את זה, אני לא זורק את זה, אני שומר לך, אל תהיה בלחד. טוב, נתן לו. למה? אמר לו, אני פחד מזה כל הזמן, זה מלחיץ אותי. הלכו שניהם ביחד, הגיעו עד לפתח גן עדן, והגיעו לשם, הרים אותו מעל החומה, ואמר לו, הנה, כאן המקום שלך בגן עדן. הראה לו את המקום. אומרת הגמרא, כיוון שהוא ראה את המקום שלו, קפץ לתוך החומה, נכנס פנימה. הוא כבר נמצא בגן עדן. אחז בו מלאך המוות בכנף מעילו, ואמר לו, צא משם. אמר לו, הבשם אלה, נשבע לך, אני לא יוצא מפה. נו, עכשיו הוא כבר נשבע גם כן. צריכים להביא עכשיו בדים כדי להתיר את השבועה. נו, עכשיו מה עושים? הוא נשבע שהוא לא יוצא החוצה. שאלו מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא, נכנס פה רבי ישוע בן לוי, עם הגוף שלו, לא נשמה, עם הגוף, הוא נכנס, מה עושים איתו? אמר הקדוש ברוך הוא, תבדקו. אם עד עכשיו בחיים שלו הוא לא נשאל על השבועה, אז תשאיר אותו פה. אם הפעם הוא נשאל על השבועה שהוא נשבע, אז תוציא אותו החוצה. טוב, בדקו ומצאו שהוא לא נשאל מימיו על השבועה. כל החיים, נו, עכשיו הוא נשאר שם בפנים, הוא נשבע. אמר הקדוש ברוך הוא, אם ככה לא יצא, יישאר פה ככה עם הגוף. טוב, סתכלו במערל, אם זה כפשוטו, לא כפשוטו, אבל כך כתוב בגמרא. טוב, ראה מלאך המוות שהוא לא יכול להוציא אותו, אמר לו, בסדר, רבי ישוע בן לוי, סידרת אותי, אבל תן את הסכין. אני צריך להמשיך לעבוד, אמר, מה קרה לך, אתה מה? בלי סכין אין עבודה, תחזיר לך, ראה את הסכין, תן לעבוד. ולא היה רוצה רבי ישוע בן לוי ליתן לו. אומר, אם פרס כבר, אם הסכין אצלי, שישאר מה שקרה ליתר ביטחון. עד שיצא בת קול ואמרה לו, תן לו את הסכין. יצא בת קול ואמרה, רבי ישוע בן לוי, תן לו. למה? שצריכה לבריאות. צריכים להמשיך לעבוד, אנשים גמרו את החיים שלהם, צריכים לקחת אותם מתי שצריך. תן לזה, צריך לתן לו בחזרה. אמר לו רבי יהושע למלאך המוות, היא שווה לי שלא תראה אותה לבריאות בשעה שאתה נוטל את נשמתו של אדם. היא שווה לי שאתה לא מראה זה יותר לאף אחד, שאתה בא לקחת את הנשמה, אל תבוא עם הסכין, זה מפחיד את האנשים לפני שהם מתים. תן להם למות ברוגע, לא ככה עם סכינים מול העיניים. טוב, נשבע לו. אמר לו בסדר גמור, באותה שעה נשבע לו, נתנה לו. התחיל אליהו הנביא, הגיע רבי יהושע בן לוי, התחיל אליהו הנביא לצעוק, פנו מקום לברליבוי, פנו מקום לברליבוי, הגיע רבי שמעון בן לוי, ומצאו רבי שמעון בר יוחאי, שהיה יושב על 13 כיסאות של זהב. שמעון בר יוחאי יושב על 13 כיסאות של זהב, אני לא יודע אם 13 כיסאות זה לגובה או לרוחב, אני לא יודע, ישב על 13. מה זה המספר 13? אחד, יופי. אז מה זה בא לומר? אז אומרים מפרשים, זה בא לומר שרבי שמעון בר יוחאי היה יחיד בדורו, לכן הוא ישב דווקא על 13 כיסאות. המעניין הוא שבספר של רבינו בחיי, בפרשס ואיסחנון על הפסוק שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, כותב שם רבינו בחיי דבר יפה. הוא אומר שבפרשת ואתחנן יש 13 פעמים אש, ובפרשת בראשית יש 13 פעמים גן. לומר לך שמי שמכוון באחד, אז הוא ניצל מהאש של הגהנום ונכנס לגן עדן. לכן אומר 13 פעמים גן נמצא בבראשית, ו13 פעמים אש נמצא בפרשה ואסחנון. לומר לך שמי שאומר שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד בכוונה, אז הוא ניצול מהאש של הגהנום ונכנס לגן עדן. טוב, עד כאן. יפה מאוד, שואל אותו רבי שמעון בר יוחאי, אתו בר ליווי? אתה רבי שמעון בן לוי? אמר לו כן, אני רבי יהושע בן לוי. אמר לו, ראית הקשת מימיך? דהיינו, היה קשת בזמן שלך? אמר לו, אם כן. אמר לו, אם כן, אין אתה בר ליווי. למה? לא יכול להיות צדיק ברמות שלך שהקשת נראתה בימיו. אומרת הגמרא, האמת היא שלא נראתה הקשת בימיו. אבל מה? הוא לא רצה, היה ענב גדול, הוא לא רצה להגיד שלא נראתה הקשת בימיו. והגמרא אומרת שמותר לאדם לשנות במסכתה. שואלים אותו, אומר, לא, אני לא לומד את זה עכשיו, מותר לו לשנות מפני הענבה. נו, השאלה, מותר לשנות למטה, למעלה אני לא יודע אם מותר לשנות, כי שם זה עולם האמת, שם זה לא כל כך מסתדר עם השינויים, אבל מדברים על זה כבר שם בגמרא, בהרחבה גדולה. טוב, עד כאן הבאנו מה שנקרא תקציר של הגמרא. זה כולם יודעים, גמרא, מסכת כתובות, דף ע"ז עמוד ב', פחות או יותר אותה מילים ממה שהקראתי. אני רוצה להקריא בפניכם קטע נוסף, והקטע הנוסף הזה, מה שאני מקריא, זה מספר של רבי ניסים גאון. רבי ניסים גאון מרבותינו הגאונים. הוא מביא את כל הסיפור של הגמרא, כמעט מילה במילה, ואחרי הדברים האלה הוא כותב כך. הלך מלאך המוות לרבן גמליאל. מלאך המוות הלך לרבן גמליאל ואמר לו, כך וכך עשה לי רבי יהושע בן לוי.
כך וכך עשה רבי יהושע בן לוי, מה הוא עשה? לקח לי את החרב, קפץ לתוך הגן עדן, הביא לו את כל הסיפור. אמר לו רבן גמליאל, יפה עשה לך. יפה, שמע, אומרים, כל הכבוד לו. לקח את החרב, קפץ פנימה, הכל בסדר גמור, נפלא. אמר לו ככה, בוא בשלחך אליו. אמר לו רבן גמליאל, בוא, אם אתה אומר שהוא קפץ לך, אני רוצה לשאול אותו משהו. הוא אומר, בבקשה, תשאל. אמר לו, לך אצל רבן גמליאל ואמור לו, בבקשה, תחפש בגן עדן כולו ובגיהנום ובאוצרותיהם, וכתוב אותם ותשלח אותם אליי. תעשה סיור. יש שבע מדורים בגן עדן, למרות שכתוב שעתיד הקדוש ברוך הוא לתת לכל צדיק וצדיק שי עולמות. אבל דרך אגב, ראיתי שאחד המפרשים אומרים שרבי שמעון בר יוחאי ישב על 13 כיסאות, אומר מספר קטן, שי זה 13, שין זה 3 ויוד זה 10, אז הוא אומר, אז זה ביחד 13. טוב, בכל אופן, אז יש לך כאן, אמר לו, לך תחפש בבקשה בגן עדן, שבע מדורים, לך תחפש. ותמצא את הגיהנום, שבע מדורים, שבע מדורי גיהנום, ותכתוב בבקשה מה ראית. תן לי בבקשה פירוט, תקציר, מה יש בגזה, מה יש פה, מה יש שם. תספר לי את הכל, מה יש שם. בסדר גמור. הלך רבי יהושע בן לוי, ואמר לו אותו מלאך המוות, תגיד לו שאני כך יעשה. אמר לו רבי גמליאל, ותבדוק גם אם יש קוטים בגן עדן ובבני ישראל בגיהנום. האם יש קוטים, גויים, אם יש בגן עדן יש גויים, מלכי אומות, יש לכם שקרא חסידי אומות העולם, ואם יש ישראל בגיהנום. אמר לו רבי יהושע, כך אעשה, אני אבדוק לו את זה, אני אחזור אליו עם משהו מסודר. הלך רבי יהושע וחיפש בגן עדן כולו, וראה הכל והטוב הצפון לצדיקים לעולם הבא, ועבר על פתחי גיהנם, וראה כל מה שיש בו. אחר כך חזר רבי יהושע בן לוי לגן עדן, וכתב הדברים, הוא כתב מה הוא ראה שם, מה יש בגרקיע הזה, מה יש בעולם הזה, מה יש ברקיע הזה, מה יש בעולם הזה, מה יש בגיהנום, מה יש שם, טוב, נפלא. ושלח אותם לרבן גמליאל ולזקני ישראל, והודיעם כל מה שראה בגן עדן ובגיהנום. עד כאן אני מקריא לכם מספר המעשיות של רבי ניסים גאון, והוא מסיים. המקום ברחמיו יצילנו מדינה של גיהנום, וייתן לנו חלק לעולם הבא עם הצדיקים והחסידים, אמן. ככה מסתיים ספר המעשיות של רבי ניסים גאון. נו, נפלא ביותר. למה הבאתי לכם את כל זה? אנחנו עכשיו לא בשיעורים על גן עדן, אנחנו בעזרת השם, אבל רוצים ללמוד מכאן איזשהו יסוד. אז בואו נתחיל לבאר את הדברים. שם יש דבר שנקרא מדרש רבי יהושע בן לוי. יש מדרש כזה. והמדרש הזה מפורט מה יש בגן עדן, מה יש בגיהנום. בסדר המדרשים יש שם תיאור. מי שרוצה לדעת מה מחכה לו בגיהנום, שיקרא את החלק הזה. יש גם בראשית חוכמה, יש פירוט קצת יותר מדויק, מי שרוצה לדעת קצת יותר פרטי. מי שרוצה לדעת מה נעשה בגן עדן, יש מדרש שנקרא רבי יהושע בן לוי, בספר המדרשים זה מופיע, אוצר המדרשים. יפה מאוד, גם בקולבו מופיע, בסוף הקולבו גם מופיע. אני מקריא בפניכם מה שנוגע אלינו לשיעור של היום. הבית החמישי הוא בנוי מכסף וזהב ומפז, וזכוכית ומבדולח, ונהר גיחון מושך אל תוכו, וקורותיו זהב וכסף, ותולעת שני, ושש ועיזים מהריגת מלאכים, ושוכנים בו משיח בן דוד, ואליהו הנביא זכור לטוב. והפריון מעצי הלבנון, עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, ובתוך הפריון משיח שוכן, שהוא אהבת בנות ירושלים, של תוכו רצוף אהבה. ואליהו זכור לטוב, נוטל ראשו של משיח ומניחו בחיקו. אליהו הנביא תופס את הראש של המשיח, שם אותו בחיק שלו. מחובקים, פיין, ברוך השם. ומה הוא אומר לו? ואומר לו, החרש כי הקץ קרוב. משיח, אל תדאג, אוטוטוט הגאולה. לא נדאג, אומר לו אליהו הנביא, אוטוטוט מגיע הגאולה. ואבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, והשבטים כולם, ומשה ואהרון ודוד ושלמה וכל מלך ומלך מישראל ומבית דוד באים בכל יום שני וחמישי ובכל שבת ויום טוב לרקיע החמישי, באים אל המשיח ובוכים עמו ומחזקים אותו. באים כולם אליו, מחזקים אותו, ומה אומרים לו? דום ישען בבורכה כי הקץ קרוב.
אל תדאג, אוטוטוט מגיע הגאולה. אה, נפלא ביותר. איזה ימים? כל יום שיש קריאת התורה. שני, חמישי, שבת ויום טוב. ראש חודש לא מופיע פה, לא יודע למה. וכאן מגיע הקטע שנוגע אלינו בכל הסיפור. ואב קורח ועדתו, דתן ואבירם ואבשלום, באים אליו בכל יום רביעי. אתמול הם היו שם. יום רביעי, יפה מאוד. והם שואלים אותו, מתי קץ הפלאות? ומתי תשוב תחיינו מתומות הארץ, תשוב תעלינו? הם שואלים אותו שאלה, תגיד, מתי כבר נצא מתוך הבור הזה? פה הם קבורים הרי בתוך האדמה, בתוך הבור. מתי יוציאו אותנו? והוא אומר להם, לכו אצל אבותיכם. הוא אומר, מה אתם באים אליי? לכו לאבא שלכם. וככה נגמר הסיפור. ומה אומר המדרש? כששומעים כך, מתביישים ואינם שואלים את האבות. בשביל זה הם צריכים לבוא כל יום רביעי. אני אומר לי, פעם אחת תלך לאבא שלך, לא הייתי חוזר יותר. מה, באים כל יום רביעי, אומר להם, מתי הגאולה? אומר, לך לאבא שלך. טוב, רבותיי, למה הם באים בשני וחמישי ושבס ויום טוב? זאת לא שאלה, קריאת התורה. אבל למה הם באים ביום רביעי? למה הם באים ביום רביעי? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים אני רוצה לשאול. שאלה מאוד יפה, למה הוא שולח אותם לאבות שלהם? לכו אצל אבותיכם, הם מתביישים ללכת. מה המונח? על השאלה הראשונה, למה ביום רביעי, יש תשובה מאוד פשוטה. למה? כי המחלוקת הראשונה בבריאה הייתה בין השמש לירח. אז הם ממשיכים את המחלוקת של השמש והירח, מי בראש? זה בראש, זה בראש. הירח אמרה, אין שם מלאכים משמשים בקצר אחד. זה התחיל ביום רביעי. יום רביעי, אז בבקשה, הוא מגיע ביום רביעי. אבל למה שולחים אותם לעבוד שלהם? אמר לי הבן שלי רבי יוסף, אמר לי רעיון מאוד יפה. אומר, אתה יודע למה שולחים לעבוד? כי כל המחלוקת של קורח יצא רק בגלל האבות. על מה הוא יצא למחלוקת? מה הוא אמר? אני הבן של יצהר. אם אני הבן של יצהר, כמו שהיצהר הוא בראש, גם אני בראש. יוצא שהטריגר, על מה הוא נשמח? על מה הוא יצא למחלוקת? בגלל השמן, בגלל שאבא שלו אמר ככה. הוא בא למשיח, אומר לו, מתי אני יוצא? אומר, אתה הלך לאבא שלך. הרי כל המחלוקת פרצת בגלל אבא שלך, הלך לאבא שלך. ושם תלכן, הוא שולח אותו לאבא שלו. רבותיים, אלה הדברים בסייעתא דשמיא. נוכל להבין דבר נפלא ביותר. עד כאן הבאנו את דברי החידו, להסביר לנו שהמחלוקת הייתה בגלל מה, מביאים את כל השולשלת הזאת בגלל מה, כדי להסביר לך שכל המחלוקת הזאת פרצה כי הוא נתקנה בנשיאותו של יצפן בן עוזיאל, מראים לו שגם כהת לא נבחר לפי הסדר, וגם לוי לא נבחר לפי הסדר, אז מילא, אין לך מה להתעלות שדאג נגעו איתך שלא קדים. בא הספר חן טוב, רבי טוביה הלוי, בספרו חן טוב, ספר נפלא על התורה, הוא בדרך כלל פותח במערכות של 20-30 שאלות בכל סוגיה שהוא נכנס אליה, וכך הוא מתרץ אותה אחת לאחת. בספר חן טוב שחיבר בן דורו של אבס יוסף, כותב החן טוב 32 שאלות בפרשת קורח. אני לא הולך להביא אפילו לא שאלה אחת ממנו, כי מי שרוצה יעיין שם בשאלות, שאלות יפהפיות. אנחנו רוצים לקחת את התשובה שלו, ומזה להתחיל, הוא עושה הפוך ממה שכותב החידו. הוא כותב שאדרבה, קורח השתמש בכל השמות האלה, ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, הוא השתמש בהכל כדי לחלוק על משה רבינו. אז אם ככה גם נוכל להבין למה הוא שולח אותו לאבא שלו. אומר, לכו אצל אבותיכם, למה? כי כל המחלוקת נבע בגלל שנאמר ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל את הרעיון שלו, וכדי להבין את הרעיון שלו, רק נפתח ביסוד נפלא. רש"י הקדוש על הפסוק, וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור, בוקר, ויודע השם את אשר לו ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו, אומר רש"י, בוקר, אתה הוא עת שכרות הוא לנו, ולא נכון להיראות לפניו, והוא מתכוון לדחות, שמא יחזרו בהם. פירוש הדבר, הוא אמר, בוא נדחה את זה למחר, נחכה למחר בבוקר. מה זה עת שכרות? מחר, כמו שמצאנו אצל אהרון הכהן, מה הוא אמר? רצו לעשות היום רגל, מה אמר? חג להשם מחר, מה דחוף היום? בוא נעשה למחות מחר. בוקר, אומר רש"י, ויודע השם את אשר לו לעבודת לוויה, ואת הקדוש ויקריב אליו לכהונה. שואל הספר חן טוב, מה העניין ויודע השם את אשר לו לעבודת לוויה? מי חלק כאן הלוויה? הרי לא יראו רק על אהרון הכהן, מה הוא שאל? רב לכם בני לוי, אתה לקחת על עצמך מלוכה, מה פתאום נתת לאח שלך כהונה? מי מביא פה מחלוקת על הלוויה?
ככה שואל הספר חן טוב. אז צריך לדעת דבר נפלא, שהמילה הזאת בוקר, ויודע השם את אשר לו, מעסיקה כמה וכמה מדברי רבותינו. בספר מהר"ם שיב, בדרושים נחמודים, בסוף מסכת חולין, הוא מביא דבר יפה מאוד. אמר לו משה רבינו, מה אתה צריך לחלוק עליי? בוא נחכה לבוקר. מה יש בבוקר? בבוקר יורד מן. אם אתה טוען שאני ממציא דברים מהראש שלי, נראה מחר בבוקר. אם המן ליד האוהל שלי, סימן שמה? שאני צודק. אם אחר המן ליד האוהל שלך, סימן שאתה צודק. יש לך בדיקה יותר טובה מזאת? בבוקר יורד מן. הרי מה כתוב בפסוק? שתו העם ולקטו. כל אחד, אומרים חזל, מי שהיה צדיק בא לו ליד הדלת, הרשעים, הבינוניים צריכים ללכת יותר, הרשעים עוד יותר. אומר לו משה רבינו, מה אתה רב איתי? בוא נחכה לבוקר. בבוקר תראה, המן ליד הדלת, אני צודק. המן ליד הדלת שלך, אתה צודק. מה הסיפור? לכן אמר לו בוקר. יפה מאוד. ומה היה? היה הבוקר. מה היה בבוקר? ירד מן בבוקר או לא ירד מן בבוקר? לא ירד מן. ירד מן? לא ירד מן. כן ירד מן. טוב, מה שתגידו זה נכון. למה אני אומר זה נכון? כי בספר שבט מוסר אומר שבכלל לא ירד מן. כך אומר שבט מוסר. למה? אומר, בוא תראה כמה גדולה המחלוקת. ביום שעשו את העגל כן ירד מן. אבל ביום שעברו את המחלוקת לא ירד מן. צריך לדעת איזה מקורות, כך כותב השבט מוסר. אומר המהר"ם שיף, אמר לו, בוא נחכה לבוקר. נו, ירד מן? מסתומה. למשה רבנו ירד מן, ולקורח לא ירד מן. נו, יש לך ראיה יותר ברורה מזאת, שהקדוש ברוך הוא עם מוישה רבנו ולא עם קורח? אז למה משה רבנו לא הביא את הראיה? הנה, המן ירד יד הדלת שלי, יד הדלת שלך לא ירד. אז סימן שמה? שאני צודק, לא אתה. אמר הרב שטיינמן זצ"ל, ויבדל לחיים טובים מרן רבי חיים קניבסקי שר התורה, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו, ואמרו תירוץ אחד. לקורח לא ירד מן, אבל שאלו אותו, תגיד, הנה אתה רואה שלך לא ירד מן, זה סימן שאתה לא צודק. אמר לו, לא, אתם יודעים למה לא ירד לי מן? כיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לי, אתה לא נלחם מספיק במויש רבינו, אתה צריך ללחם בו יותר חזק. והיות והקדוש ברוך הוא לא מרוצה מהמלחמה, לכן לא ירד לי מן. אבל בעזרת השם מחר, אני אתקבר, אני אלחם כמו שצריך, ירד המן. ככה כותבים שניים מרבותינו, בני הדור הזה. טוב, רבותיי, למדנו דבר נפלא. בא הספר קוימץ המנחו, ואומר לו, למה אמר לו בוקר? הוא קיבל שהם יחזרו בתשובה. למה? כתוב בגמרא, מסכת ברכות, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אומרת הגמרא, אל תערך עליו. למה? שעשה תשובה. אז אם יעשה תשובה, אמר, עד הבוקר יעשה תשובה, ובעזרת השם יהיה הכל בסדר. לשתות? מצווה לשמוע בקול חכמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבותיי, בואו נראה ברשותכם את הרעיון הנפלא של הספר חן טוב. הוא פשוט פותח באור חדש את כל העניין הזה. אומר הספר חן טוב, דע לך, שקורח פיקח גדול היה, וקורח ידע איך לעשות הצגות. הרי ידוע שכל אותו הלילה שהוא כינס את כל בעלי המחלוקת, הוא עשה להם הצגות, כידוע לכולם. עשה הצגה, מעשה באלמנה אחת ושתי ילדות, ולקחו להם, והיה להם שדה. לא משנה, לא היה, כן היה, הכל סתם הצגה כמו שצריך. גם כשהוא הולך לשאול את משה רבינו על הטליתות, הוא לא בא לשאול את הרב, סליחה הרב, מה הדין בטלית? מה? אמרה לו הרבנית קורח, בוא אני אעשה לכם טליתות, כולם תלבישו טליתות, תהיו ביחד, יענו קייטנה, כולם מלבישים אותו תלבושת, מה קרה? תשאל את השאלה את הרב, באחד על אחד, מה אתה מביא את כולם מצגה? קורח אהב את הדבר הזה, הוא אהב לעשות תפורה, לעשות מה שנקרא הצגה, ועשה הצגה. אומר הספר חן טוב, אני אומר את זה ברשותכם, בקצרה, כי זה נמשך שם מאוד ארוך. אומר הספר חן טוב, דע לך, קורח לקח את דתן ואבירם ואון בן פלט, ואמר להם, רבותיי, אני מבקש מכם בקשה. אתם תובעים אותי לדין אצל משה רבינו. אתם לא מדברים לא על אהרון ולא על משה, שום דבר. הולכים לדין תורה. את הדבר הגדול יבינו על משה, את הדבר הקטון ישפטו הם. בבקשה, יש פה דין תורה. דתן ואבירם בני ראובן תובעים את קורח לדין. לא פחות ולא יותר, הולכים לדין עם קורח. מה הם רוצים מקורח? אומר הספר חן טוב, ה-250 איש בכלל לא בפרשה, זה נושא אחר שנראה אותו בהמשך. המריבה כרגע בין דתן ואבירם לבין קורח. אומר להם משה רבנו, אומר להם שיחה קורח, אתם באים למשה רבנו ואומרים לו, תגיד,
מה פתאום קורח הזה לוקח את הארון? קורח מטעני הארון, מה פתאום? למה מגיע לו? הוא כן ואנחנו לא? לא, אנחנו בני ראובן, מה לא מגיע לנו לקחת את הארון? למה לא? אנחנו בנים של ראובן, הוא הבכור. תשאלו את השאלה הזאת, שאלה מאוד פשוטה. מה הוא יגיד לכם? אני כבר אומר לכם את התשובה. מה יגיד לכם משה? התשובה היא ששבט לוי הוא מבני קהת, וקהת הוא הבנים של לוי, נכון? לוי היו ארבעה בנים, נכון? מה היה לו? אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. היה לפני זה היה, זה הבנים של קהת. לפני זה היה גרשון, קהת ומררי, הבנים של לוי. שבט לוי לא עבד בעגל, אז לכן הם זכו להיות אלה שנושאים את הארון. נפלא ביותר. תשאלו אותו עוד שאלה. תגיד, זאת אומרת שמי שלא היה בעגל, הוא מה? הוא לוי והוא כהן. מי שהיה בעגל לא יכול להיות לא לוי ולא כהן, נכון או לא? נכון. אם יגיד לכם כך, תשאלו אותו שאלה מאוד פשוטה. סליחה משה שאנחנו מתערבים, אבל רק בשביל הבירור. אהרון אחיך היה בעגל או לא היה בעגל? היה. אם היה בעגל, למה הוא עובד? אתם לא מדברים עליו, אתם צועקים על קורח. אתם באים אליי לדין ואומרים, בבקשה תסלק את קורח מהעניין. מה פתאום קורח עובד? הוא לוי, מה פתאום לוי? אגיד לכם, לוי לא היה בחטא העגל, מה תגידו לו? רגע, לא מבין, אהרון אחיך היה בעגל או לא? תעדכן אותנו. הוא היה בעגל, אם הוא היה בעגל, מה פתאום הוא עובד? אז מה הוא יגיד לכם? הוא יגיד לכם, אני, אתם יודעים מה? נמחל על חטא העגל. הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל. אם הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל, תשאלו את השאלה הבאה. אם נמחל על חטא העגל, אז למה העבודה נמצאת אצל הלוויים? איפה צריכה להיות העבודה? אצל הבכורים. אתם לא מדברים עם משה ואהרון. עם מי אתם מדברים? אתם מדברים עליי, קורח. מה פתאום הוא עובד? אתם מתקיפים אותי, אתם לא מדברים עם משה ואהרון. התוצאה שתהיה בסוף מה? אנחנו נחביא אותם להוכיח שאהרון לא צריך להיות כהן גדול. אבל אם אתה תבוא במתקפה ישירה על אהרון, מה יהיה? מיד הוא יצוק את כל הכוחות שלו, להגיד לו. אם אתם תוקפים אותי, הוא צריך לענות לי תשובות. במסגרת זה שיענה לי תשובות, נוכל אחרי זה לבוא אליו באהרון. כותב הספר רבי טוביה הלוי בספר חן טוב. הוא אומר, זה מה שרצה קורח לעשור קד ב', קורח מבני הלוויים שבאים הבחורות לערר על קורח, שהיה לוי, שרוצים הם לעבוד עבודת הלוויים, ולמה נכנסו הלוויים בפדיון הבחורות? אם הוא באבון העגל, אם כן ידחה אהרון ממחיצתו שהוא עשהו, והיא נמחל לאהרון על אבון העגל, גם לישראל נמחל, וישו בהבחורות למקומם. וזוהי תחבולת קורח ומחלוקתו עם עדתו, חולקים זה על זה, וכוונתם להטיל האשם על אהרון קדוש השם, שאיננו ראוי לכהונה, אלא אחיו הלוויים שלא חטו, והם הגונים ממנו. אהרון הרי עשה את העגל, שבט לוי לא חטא בעגל, הם לא נתנו לזמים, אז הם רואים יותר ממנו. ולא רצה קורח לערר בפירוש על הדבר ולומר לאהרון, לא לך כתר כהונה, כי אם לאחיך בני לוי שלא טעו בעגל, אלא הערים ועשה באופן שיבואו חולקים עליו מצד בחורי ישראל, יבואו דתן ואבירם מזה שמשבט ראובן, שרוצים לפחות את עבודת הלוויים. ואם ישיבה משה טענת העגל, ישיבו לאהרון אחיך הלוי עשהו, ולמה הוא כהן להשם? מכלל שנמחל לגמרי על אבון העגל, וגם אנו הבחורים נעבוד את השם. אומרת המשנה, איזו היא מחלוקת שלו לשם שמיים, זה מחלוקת קורח ועדתו. למה לא קורח ועדתו מול משה רבינו? כי הם בינם לבין עצמם, מה שרוצה זה, לא רוצה זה, כל אחד רוצה משהו אחר. הם דרשו שיזרקו את קורח, קורח אמר מה פתאום, צריכים לזרוק אותם. אז זה המחלוקת שהייתה בינם לבין עצמם. אומר הספר חן טוב, ובא קורח למשה רבינו ואומר לו, עכשיו תראה, כל הבחירות שאתה עשית, הכל בגלל אינטרסים. וזהו ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, אמר לו, תדע לך שהכל אינטרסים. אתה הלכת ובחרת, דפת את קהת ולא את גרשון, למה? אתה יודע למה? כיוון שאתה לא רצית את גרשון, כי הוא לא הסבא שלך. הסבא שלך הוא קהת, משה רבינו הבן של אמרם, לכן בחרת אותו. אתה בחרת את לוי, למה? בגלל שלא חטו בעגל. אם לוי לא חטו בעגל, למה נתת לאהרון הכהן להיות כהן גדול? הוא כן חטא בעגל. סימן שמה? שאיפה שזה המקורבים שלך, אז אין חטאים. איפה שזה לא קרובים שלך, אז יש חטאים. זה מה שקורח עשה לארגן את כל העניין. וצירף לזה את דתן ואבירם ואון בן פלד, בני ראובן, שהם באים לחלוק על משפט הבכורה, בעבודה צריכה לחזור אל הבכורים. והראיה, שהרן הכהן הוא הכהן הגדול, אף שעשה את העגל. וכאן הוא בא ואומר דבר נפלא ביותר. אומר הספר, חן טוב, יסוד נפלא.
הוויכוח תכף נראה, והוויכוח אומר דבר נפלא. כתוב בפסוק, ויקהלו על קורח, ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם. ומדוע תתנסו על קהל השם? אומר הספר חן טוב, ויקהלו, עשה קורח ויכוח בינו לבין דתן ואבירם ואון בן פלט, וביקש קורח את עזרתם של משה ואהרון, שיבואו להגן על בני לוי מצד אחד, ודתן ואון בן פלט מנגד, כאשר בני ראובן תובעים את הבכורה מלוי. ואם יאמר להם משה שלוי זכו כי לא עבדו את העגל, יאמר להם אהרון עשה את העגל, ובכל זאת נבחר להיות כהן גדול, והוא עשהו ולא אנחנו. וזהו שאמרו בני ראובן לקורח, ויאמרו עליהם רב לכם. לא כמו שרשי אומר שהוא פנה למשה ולאהרון ואמרו רב לכם שאתה מלך, מה פתאום מינית אותו. ויאמרו עליהם, מי אמר? בני ראובן אמרו, רב לכם אתם הלוויים, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. מה פתאום נבחרתם אתם הלוויים? כולם קדושים. ומדוע תתנסו על קהל השם? אומר הספר חן טוב, אמרו לו, אמרו בני ראובן דבר נפלא. אנחנו לא מבינים. אם בתוכם השם, אם הקדוש ברוך הוא עשה משכן, ומה, איך נקרא המשכן? אלה פקודי המשכן, משכן העדות. מה זה עדות? עדות לכל באי עולם, שמה? שנמחל על חטא העגל. אם ככה אני לא מבין, אם נמחל על חטא העגל, יבוא זהב שבמשכן ויחפר על הזהב של העגל, אז אין יותר עגל. אם אין יותר עגל, מי צריך את הלווים? אז תחזור בחזרה להביא את זה לבחורות. זה מה שנאמר, ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם רב לכם, לא רב לכם כמו שרשי אומר, רב לכם שאתה מלך, מה פתאום מינית אותו, אלא רב לכם בני לוי, מה ראיה? כי כל העדה כולם קדושים, כולם נחשבים קדושים, כי הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל. ואם הוא קרא למשכן, משכן העדות סימן שמה, עדות לכל באי עולם, שמה, שנמחל על חטא העגל, אם ככה מה פתאום הלוויים עובדים? אומר הספר חן טוב, זה מה שכתוב, וישמע משה ויפול על פניו. למה? לפי שהבין משה את התרגיל של קורח ובני ראובן, שלא באים בני ראובן לערער על הלוויים, אלא כל התרגיל היה לדחות את אהרון מכהונה גדולה. לכן וישמע משה ויפול על פניו, רק משה שמע והבין מה מסתתר מאחורי כוונותיהם של אהרון. מאחורי כוונותיהם. אבל אהרון חשב שהם באים באמת תידון ביניהם את טענותיהם. אומר החן טוב, ולכך, הציע להם משה להכיר קטורת כדי לבדוק מה טענתם. אם הם רק טוענים שברצונם להיות לוויים, שהבחורים יהפכו ללוויים, אז אין לכם מה לחפש בקטורת. הלוויים לא מקטירים קטורת. מי מכיר קטורת? כהנים מקטירים קטורת, שהרי לא ביקשו להיות כהנים גדולים, והם הסכימו להקטיר קטורת. אם אומרים כן, מחר כולנו נקטיר קטורת, סימן שמה? שהם לא רוצים לוויים. מה הם רוצים כולם? להיות כהנים גדולים. יוצא שכל המחלוקת לא נועדה להביא את העבודה לבחורות, אלא כל המחלוקת נועדה לחלוק על אהרון הכהן. אלה הדברים שאומר הספר חן טוב. אם ככה רבותיי, נוכל להבין את הפרק הבא, ובזה הגענו לשיא של הרעיון בסייעתא דשמיא. אומר להם משה, זאת עשו, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו, ותנו בהם אש, ושימו עליהם קטורת לפני השם מחר. והיה האיש אשר יבחר השם, הוא הקדוש, רב לכם בני לוי. אומר רש"י, אמר להם משה רבנו, רבותיי, תדעו לכם, בדרך הגויים יש נימוסים הרבה, וכומרים הרבה, ואין כולם מתקבצים בבית אחד. אנו, אין לנו אלא השם אחד, ארון אחד, תורה אחת, מזבח אחד, וכהן גדול אחד. ואתם 250 איש מבקשים כהונה גדולה? אני אומר, רבותיי, תיקחו קטורת. אין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מן הקטורת, ולכן שם המוות נמצא בתוכו, בוא נשרפו דתן נדב ואביהו, ואמר, והיה האיש אשר יבחר הוא הקדוש, הוא כבר קדוש קודם. תדעו לכם, הוא אומר משה, אחד יצא, כולכם מתים. אני מזהיר אתכם, אחד יוצא וכולם מתים. אומר החזקוני, ולמה אמר להם לעשות את זה בקטורת? אומר החזקוני, משה רבנו היה בטוח שכולם יסגו אחורה. כולם יגידו לו, לא, אנחנו פורשים, לא הולכים על הקטורת. הם יודעים מה קרה עם נדב ואביהו, שני היורשים של משה רבנו, היורשים שאמורים להניג מתו כמעט שחסו עם קטורת זרה, אז בשלמה קורח אתה יכול להבין, למה? הוא ראה ברוח הקודש שעתיד לצאת ממנו, שמואל הנביא. אז אם שמואל הנביא ששקול כנגד משה ואהרון, אמר, אני ודאי יהיה חי. 250, מה פתאום הם הולכים? אומר הספר חזקוני, היה בטוח משה רבנו שהם יסגו אחורנית ולא יעשו את זה. טוב, אומר המושב זקנים, והציע משה רבנו לדחותם עד מחר, אולי יחזרו בהם מתוך כך, דומיה דמעשה אהרון הכהן שאמר חג להשם מחר. וחשב משה, אם יאמר להם הקריבו למחר עולות
לא יאמינו. כי יאמרו, למה אמר למחר, הרי עולות קרבים היום? למה הוא אמר מחר? אם הוא אומר, אכל להגן למשה רבינו, בבקשה, קלצו בפנים, תקריבו עולות. מה הבעיה? אתם אומרים שאתם כהנים, קלצו בפנים. ולכך אמר להם, נביא קטורת שאינה קרבה, כי אם בבוקר ובערב. ומשתמה, בערב לא יתחילו, הועיל ולא יקטירו קטורת הבוקר, ויתחילו את הקטורת בבוקר, ומתוך כך יחזרו בהם. לכך אמר, תתחילו בעבודה שהיא חשובה, שהיא קטורת, ועיקרה נאמרה לכהן גדול. עד כאן הדברים. אני לא רוצה להיכנס כל כך לתוך השאלה ששואלים המון מפרשים, או בראשם רבותינו, הרמב"ן ועוד, שאלות נכונות וידועות. איך יכל משה רבינו להציע להם הצעה כזאת, לקחת קטורת? הרי ידוע לכולם שהעבודה הזאת אסורה בזר. איך הוא יכול להציע להם להיכנס לתוך או לקחת את הקטורת הזאת ולהביא את הקטורת? לכאורה הדבר הזה פלא, והרמב"ן מדבר על זה יפה מאוד, הפונים יופס מדבר על זה יפה מאוד, הרבה אנשים מדברים על זה, אנחנו לא ניכנס לחלק הזה. אני רוצה לעבור לחלק האחרון שאותו אני רוצה בעזרת השם לסיים להיום. מיד לאחר שכולם לקחו קטורת, אומרת התורה, ואש יצא מאת השם, ותאכל את החמישים ומאתיים איש מקטירי הקטורת. בבת אחת 250, דתן ואבירם לא לקחו קטורת, קורח לקח קטורת, אבל הוא נבלע באדמה עם המחתה שלו ביחד. 250 איש הביאו קטורת מנחושת, לא קטורת מזהב, למרות שהמחתה חייבת להיות משל זהב, זה מחתה של קטורת. המחתורת כאן הייתה יחידה, יחידית מאוד, מחתה מנחושת. מיד אחרי שהם מתו, אומרת התורה, אמור אל אלעזר, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אמור אל אלעזר בן אהרון הכהן, וירם את המחתות מבין השריפה ואת העשרה הלאה, כי קדשו את מחתות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי יקריבום לפני השם, ויקדשו, ויהיו לאות בני ישראל. ויקח אלעזר הכהן את מחתות הנחושת, אשר הקריבו השרופים, וירקעום ציפוי למזבח, זיכרון לבני ישראל, למען אשר לא יקרב איש זר אשר לא מזר אהרון, להקטיר קטורת לפני השם, ולא יהיה כקורח ובדעתו אשר דיבר השם ביד משה. שמעתם? לוקחים את ה-250 מחתות מנחושת, ועושים אותם ריקועים למזבח. לאיזה מזבח? למזבח הנחושת. למה למזבח הנחושת? פשוט מאוד, כי מזבח הזהב נמצא בפנים, אף אחד לא רואה מה נעשה בתוכו, אבל מזבח הנחושת נמצא בחוץ, ואז רואים. שם משה רבינו, עושה את זה משה רבינו, עושה את המחתות האלה ריקועים למזבח, אומרת התורה. ואילונו כל הדת בני ישראל, ממחרת על משה ועל אהרון למור. אתם עמיתם את עם השם. שמעתם? לא רואה משפחת קורח, כבר הייתה באדמה. מי בא? כל הדת ישראל ממחרת באים על משה רבינו. ומה הם אומרים? אתם עמיתם את עם השם, אתם הרגתם אותם. רבותיי, לא מבין, אנחנו הרגנו אותם? לא הבנתי. משה הרג אותם? איך אתה יכול לומר דבר כזה? משה אומר להם, רבותיי, נותן לכם להקטיר קטורת. אתם מוכנים? תדעו לכם, אחד יוצא. כולכם מתים. אחד יוצא. עזרתם אתכם פעם אחת ואמרתי לכם, אין חביב יותר מן הקטורת. שניים כבר מתו, נדב ואביהו. אני מבין את קורח שעשה את זה. למה? הוא ראה ברוח קודשו, אתם בסדר גמור. אתם ראיתם ברוח הקודש. אנחנו הרגנו אתכם. משל למה הדבר דומה? אתם יודעים משל למה הדבר דומה? יש שלט גדול מחברת חשמל, לא להתקרב, חשמל פתוח. נכון? חשמל, מתח חשמל פתוח. ניגש אחד נוגע במקום, ג'יז מקבל זרם. מה המשפחה אומר? אתם חברת חשמל הרגתם אותו. למה? למה כתבתם שאפשר לקבל זרם? מזה שכתבתם שאפשר לקבל זרם, הוא קיבל זרם. אני הרגתי אותו. כתבתי, אל תתקרב, אמרתי לך מראש, אל תתקרב. אומר החזקוני הבטוח משה רבינו שהם לא הולכים על זה. מישהו שומע שמתים, מי הולך על זה? בשום פנים ואופן לא. באה התורה ואומרת, תשמע, אתה יודע מה האנשים האלה עשו? אומרת התורה, את מחתות החטאים האלה בנפשותם, אומר רש"י שנעשו פושעים בנפשותם, שחלקו על הקדוש ברוך הוא. אתה יודע מי זה האנשים האלה? פושעים בנפשותם. אומר השפתי חכמים, למה רש"י מביא את זה? כי היה קשה לרש"י, איך אתה אומר החטאים האלה? איך אתה מביא את הפסוק איזה מחתות החטאים האלה? חטאים זה בשוגג והם היו פושעים. למה? למה עשו מרד על הקדוש ברוך הוא. אז איך אתה יכול להגיד החטאים האלה? שואל אור החיים הקדוש, מה זה את מחתות החטאים האלה בנפשותם?
אומר אור החיים, אולי התכוון להוציא מליבם, לבל ידאגו על להיות הדבר בסיבתם. משה ואהרון אולי הרגישו לא טוב בלב, למה? למה אמרנו להם שיקחו את הקטורת? אנחנו אולי הרגנו אותם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כדי שלא תחשבו את זה, את מחתות החטאים האלה בנפשותם. אומר רש"י, אתה יודע מי זה? מחתות שנעשו פושעים בנפשותם. אל תדאגו, הם עשו מעשה שלא כהוגן. אומר אור החיים הקדוש, התכוון להוציא את זה מליבם, לבל ידאגו. בל יחשוב אדם בישראל, כי משה ואהרון היו הסיבה. לזה אמר החטאים האלה בנפשותם, פירוש שהם חיבלו בעצמם וחסרו נפשם, ולא היה להם סיבה מזולתם, הם אשמים בעצמם, אומר אור החיים הקדוש. ואף על פי כן, מצינו שלא הרגישו ישראל בכוונת השם בדברים אלו. אתה רואה שעם ישראל לא קלט את זה. למה? ואילונו על משה ולארון, אתם עמיתם. למרות שהפסוק אומר את מחתות החטאים האלה בנפשותם, והקדוש ברוך אומר הם פושעים, עם ישראל לא בא אומר, אתם הרגתם אותם, אני הרגתי אותם. הקדוש ברוך אומר את מחתות החטאים האלה בנפשותם, אני הרגתי אותם. רבותיי, שאלה נוספת שואל הרמב"ן, איך אתה לוקח את המחתות האלה? איך אתה משתמש במחתות האלה? אני רוצה להעצים את השאלה מעבר לרמב"ן. רבותיי, מותר לקחת דבר עבירה ולהשתמש בו לדבר שבקדושה? מותר לקחת דבר עבירה ולהשתמש בו בקדושה? לא. למה? אין קטגור, נעשה סנגור. זבח רשעים, תועבה. איך אתה משתמש בזה? רבותיי, שואל הספר הדרש והעיון, עמוד שין סמך א', ויש לתמוע, איך נעשו מהמחתות האלה ריקויים למזבח, ועלוי דובור שנברו בו אבירו, עשו בזה עבירה שהקטירו על זה קטורת בחוץ, ונאסרה לגבוה, כדי איתה בגמרא בתמורת דף כף ח', הרובע והנירבה, והמוקצה והנבד והאתנן ומחיר כלב, וכיליים אסורים לגבוה, משום שנעברה בו עבירה. אז איך אתה יכול לקחת את זה ולעשות ריקויים למזבח? רבותיי, שאלה הרבה יותר קשה. בואו ברשותכם נקרא דברי מדרש, ומהמדרש הזה נתחיל לבאר את הדברים. ישנו מדרש. מה? למען יראו ויראו. למען יראו ויראו. אני רוצה להקריא בפניך דברי מדרש, ואחרי זה תגיד לי למען יראו ויראו. בסדר? בואו נקרא, ויקרא רבה, פרשה חז. שור או כסב או עז כי יוולד. נכון? והיה שבעת ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן. מאיפה אנחנו מכירים את זה? כל פרשת המועדות מתחילה מאיפה? משור או כסף בועד כיוולד. אומר המדרש רבי ואי קורא בחב זין, אמר הפסוק ביחזקאל, ולא יהיה עוד לבית ישראל למבטח מזכיר אבון. אומר רבי ינקר בר בזבידי, ולא יהיה עוד לבית ישראל למבטח מזכיר אבון. וכתיב, כתוב בפסוק בספר ישעיהו, שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים לאחד, שש כנפיים לאחד, בשניים יחסה פניו, בשתיים יחסה רגליו, בשתיים יעופף, נו, בשתיים יעופף לקילוס, ובשתיים יחסה פניו כדי לא להביט בשכינה, ובשתיים יחסה רגליו, למה? למה המלאכים צריכים לחסות את הרגליים? דכתיב וכף רגליהם ככף רגל עגל, וכתיב לא תעשה לך עגל מסכה. אז למה הם מכסים את הרגליים שלהם? כי יש להם רגליים ממה? בצורה של עגל. נו, מה אכפת לך שיש להם רגליים של עגל? אז מה? למה? הוא עשה את העגל? בגלל שלא ישרות. אה? שמה? בגלל שזה עגל. אז מה? ואם זה היה של גמל זה כן ישר? לא, בגלל שאומר הפסוק, ולא יוד לבית ישראל למבטח מזכיר אבון, לא להזכיר את חטא העגל. המלאך לא עשה עגל, הוא עשה עגל. אבל שהקדוש ברוך הוא לא יראה רגליים של עגל ויזכר בחטא העגל, אז מה עושים? מכסים את זה. יפה מאוד. יפה, מכסים, אה? הם טעו בגלל שבראו את זה. בסדר גמור, אבל זה מה שכתוב. הלאה, בבקשה. תנינן, כל השופרות כשרים חוץ משל פרה. למה? למה? כי זה האמא של העגל, יפה מאוד. וכתיב, עשו להם עגל מסכה, וכתיב ולא יהיה לבית ישראל, למבטח מזכיר אבון. יפה. תנה, סוטה איננה שוטה בקוס של חברתה. סוטה עולה לירושלים, בעלה חושד במשקה אותה מי סוטה. אחרי חודשיים האישה מתפוצצת. יפה מאוד. כעבור 4 חודשים, אישה חדשה. באה אישה חדשה עכשיו לבית הדין, משקים אותה סוטה. יש שם קוס ששתתה ממנה דבורה, פעם קודמת. מתביא את הקוס של דבורה.
נותנים לה לשתות מאותו כוס? לא. למה? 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 תשתמש באותו כוס. לא, לא משתמשים באותו כוס. למה? כדי שלא יגידו, זו כוס ששתה ממנו, אישה פלונית. ואז מה אתה עושה? אתה מזכיר מה? אבון. ולא יהיה עוד לבית ישראל, למפתח מזכיר אבון. ממשיך המדרש ואומר, משנה במסכת סנהדרין, פרק נ"ד, תנינן, ואת הבהמה תהרגו. אדם שחטא עם בהמה, מה עושים לבהמה? הורגים אותה. שואל את המשנה, אם חטא אדם, בהמה מה חטא? אלא, אם שבא על ידה חטא, אמרה תורה, תסכל, שלא יהיה בהמה עוברת בשוק, ויאמרו, זוהי בהמה שנסכל, פלוני על ידה. אז מה השמה הפרה? היא לא השמה. היות וחטא עם הפלוני, שלא יגידו, לא, זה פרה של יעקב. שלא יגידו פרה של יעקב, יושבים סנהדרין, דנים, הורגים גם את הפרה. יפה מאוד. הלאה. ממשיכים חז"ל ואומרים, הלאה, שור או כסף או עץ כי יבלהד. שואל המדרש, שור נולד? מה נולד? עגל. אז למה אתה לא אומר, עגל או כסף או עץ כי יבלהד? לא רוצים להזכיר עגל. הוא נולד ישר שור. למה? שלא יהיה עוד לישראל, מפתח מזכיר אבון. לכן אמרו, בשור או כסף או עץ כי יבלהד. רבותיי, מה עושים עם האבן שסקלו בן אדם? אדם חילל שבת, יתרו בו, סוקלים אותו. מה עושים עם האבן? קוברים את האבן, יפה מאוד. ומה עושים עם העץ שתלו אותו? גם קוברים, יפה מאוד. ומה עושים עם הסודר שחנקו את מי שהיה חייב חנק? גם קוברים. ומה עושים עם הסעיף? גם קוברים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. לא היה יותר טוב לקחת סלע כזה גדול שסלקלו את הבן אדם, לשים את זה מול עיריית רמת גן? לא היה כדאי מול קאמר שמה הכהן, שיהיה לו הוא אבן אחת פה ואבן אחת אצל רון קובי. ככה יעשה לאיש שמחלל שבת בפרסיה. ככה יעשה לתחבורה ציבורית. למען ישמעו ויראו. לא עושים את זה ככה. לוקחים את האבן, תכתוב, זה האבן שנזרק על המקושש. ככה יהיה לך. כך תכתוב על האבן. לא, אתה לא כותב ככה. למה? אומרת התורה, שום פנים באופן. קח את האבן, קבור אותה איתו. קח בבקשה את הסעיף. עשית לו סעיף, קח תשים. זה הסעיף שמת איתו פלוני. לא! למה לא? שלא יהיה למישראל מזכרת אבון. לוקחים את החבל, לוקחים אותו אדם שיש לו חנק. לוקחים את הסודר, אפילו את העס שתולים עליו. כמה זמן הוא תלו על העס הזה? כמה זמן? לפני השקיעה שהורגים אותו, דקה הוא שמה ומורידים אותו. לוקחים את העץ הזה, אומרים לך, קבור תקברנו ביום ההוא, שלא תיקח עץ אחד אקליפטוס, תתלה אותו בתוכו. אקליפטוס זה לוקח אחד שתקוע מחברת חשמל, אותו תיקח שאפשר להוציא אותו ולקבור אותו. קוברים את העץ, קוברים את האבן, קוברים את הסודר, קוברים את הכל. שלא יהיה לישראל מזכרת אבון. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, קח בבקשה 250 מחטות, ומה תעשה עם זה? ריקועים למזבח. למה? ולא יהיה מזכרת אבון. אתה מסתכל על המזבח, מה אתה אומר? הנה אני רואה את המחטה של שלמה. הנה המחטה של דוד. הנה המחטה של אליוקים. הנה המחטה של חזקאל. אמרת לי שזורקים את האבנים, קוברים אותם. למה הקדוש ברוך הוא אמר לשים את זה על המזבח? למה הקדוש ברוך הוא אמר לשים את זה על המזבח, רבותיי? ולא יהיה לישראל מזכרת אבון? מה התשובה? מחלוקת, ולכן מה? ולכן מה? אז לכן אסור לך לשים, צריך לשים את זה על המזבח. רבותיי, נאמר יסוד נפלא ברשותכם. של מי היו כל המחתות האלה? 250 מחתות, מי היה הספק של המחתות? את כל המחתות סיפד קורח. אומרים חז"ל במדרש תנחומה, אומרים חז"ל במדרש תנחומה, פרק ל"ג פסוק ה', על פסוק במשלי, נבחר שם מאושר רב, נבחר שמו של משה, שנאמר לולא משה בחירו, עמד בפרץ לפניו. מאושרו של קורח, שנאמר 50 ו-200 מחתות, אומר המהרזור, וכולם היו משל קורח. קורח אמר, חבר'ה, לא לדאוג, עליי, אני מספק לכם כל המחתות. איזה מחתות זה היה? נחושת. למה לא זהב? ראיתם פעם שמקטירים קטורת עם מחתה מכנחושת?
רק מזהב, שאלה של השם ישמואל. רבותיי, אני רוצה לומר יסוד נפלא. והיסוד הזה שאנחנו נאמר אותו עכשיו בסייעתא דשמיא, הוא יסוד של בנוי על דברי הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין אומר, רבותיי, צריך לחלק כאן בין שני דברים שונים לגמרי. שונים לגמרי. מה שונים לגמרי? יש כאן חלק אחד של קורח, דתן ואבירם, לא נשאר מהם זכר. דתן ואבירם בכלל לא הביאו קטורת, וקורח הביא מחתה מזהב, אומר המדרש, לא מנחושת. זה לא נעזר לו שום דבר, הוא נכנס לאדמה עם המחתה. שום דבר לא נשאר. אומר המדרש במדבורה ביוטחת יוטט, בתנחום התת, ואש יצא מאת השם. אלו היו הנבלעים ואלו היו נשרפים, וקורח עומד בין השרופים ובין הבלועים. אומר לו מוישה, אתה ואהרון איש מחתתו, וקורח לקה יותר מכולם, שנשרף ונבלע. ולמה נעשה בו שתי דינים? שלא היה נשרף ולא נבלע, היו אומרים הבלועים, למה הוא הביא לנו את כל הפורנות הזה, ואנחנו נבלעים והוא לא? אילו נבלע ולא נשרף, היו השרופים מתרמים ואומרים, הוא הביא עלינו את כל הפורנות הזה, אנחנו נשרפים והוא ניצל, לכך מה הביא לו? גם בלועים וגם שרופים. אומר המדרש, וליאתו האש תחילה, לנקול השרופים, ובידו הייתה מחתה וקטורת בה, וקיפלתו האש ככדור, והתגלגל לתוך הבור, עם הבלועים ביחד. המחתה שלו, לא תמצאו אותה על המזבח החיצון. מה נמצא על המזבח החיצון? 250 מחתות מן החושת שסיפק קורח לאנשים, זה נמצא על המזבח. למה? אומר הנציב מוולוז'ין, רבותיי, לקרוא ולהתרגש. אומר הנציב מוולוז'ין, דע לך, שה-250 איש, אני אקרא את הלשון שלו בפנים, אי אפשר להאמין, אני אקרא את הדברים בפנים. יש להבין ש-250 איש היו באמת גדולי ישראל בכל פרט, גם בעירת השם, והיה מניעת הכהונה שהיא גורם לדבקות ואהבת השם כאש בוערת בעצמם. הם באמת רצו לעבוד את השם, לא עניין אותם קורח, אהרון, אנחנו רוצים לעבוד את השם, רוצים עבודת הקורבנות. ולא לשם שררה, ולא לשם כבוד, כי אם להתקדש ולהשיג מעלה זו על ידי עבודה. וגם הם הידוע אשר דבר השם אמת בפי משה, ואין לערר אחריו חס וחלילה. רק יגרו בליבם אחר רצון השם, ומסרו עצמם למות על אהבת השם. כי עזה כמה ותאהבה. מה הבאנו בשבוע שעבר על המקושש? אמר, אני מוכן למות כדי לחזק את בדקי השם. והחינמי, כותב הנציב, הם ביקשו להשיג מעלת אהבת השם על ידי עבודה, אף על גב שידעו שלא ינקו, הם ידעו שימותו. וזה מקרי החטאים האלה בנפשותם, שביקשו לאבד את נפשותם, רק כדי להשיג מעלת האהבה והחסידות, באופן שאיננו לפי רצון ממנו יתברך שמו. ומכל מקום, משום שכיוונו לשם שמיים, משום אחי נעשו בשריפה, כאש שיצא מקודש הקודשים, והיה בזה עניין של כבוד, וישראל הצטערו מאוד הרבה על מותם, לא כמו דתן ואבירם, שהיו רחוקים מתאווה העליונה זו. הוא ממשיך הלאה להסביר את הדברים, מי שרוצה יעיין בנציב. וכאן נגיע להתנפלות על משה ואהרון. אתם עמיתם את עם השם. אנחנו הרגנו אותם. אנחנו הרגנו אותם. אומר הנציב. וכשראו ישראל שציווה הקדוש ברוך הוא לקחת את המחתות ולשים את המחתות איפה? בתוך המזבח. לא יכול להיות שאם זה היה עבירה ישים אותה למזכרת אבון. אבן קוברים ועץ קוברים ובהמה קוברים, גם מחתות קוברים. אבל כאן זה לא הייתה עבירה, זה לא הייתה בהמה תהרוגו. הרצון שלהם היה לדבוק בקדוש ברוך הוא. אמרו עם ישראל, מה? אם המזבח מצופה בנחושת של 250 איש, הבינו כי הם חשובים מאוד לפני השם. לכן התלוננו אתם עמיתם את עם השם. לא על קורח ודתן ואבירם התרמו, אלא על מה? על אותה 250 הצטערו וחשדו את משה ואת אהרון שהם יעצו מלבבם להיות ניגשים בקטורת, ואלו לא הרשו אותם משה ואהרון, לא עשו מאומה בפועל. עד כאן הדברים שכתוב כאן בנציב. רבותיי, למדנו מכאן, כמו שהמקושש התכוון לשם שמיים בשיעור הקודם, כמו שהמרגלים אמרנו רצו למה? להישאר דבוקים בקדוש ברוך הוא,
ה-250 איש האלה רצו להקציר קטורת, ידעו שימותו, כמו שנאמר אצל נדב ואביהו, ואף על פי שידעו שימותו, לא נמנעו מלקרוא בלחיבת הקודש. למדנו קצת מה זה דור המדבור, למדנו כמה אנשים האלה גדולים, למדנו מהם לפחות נלמד, הרצון הזה, התשוקה הזאת, למסור את הנפש על קידוש השם, המעשה היה פסול, אבל הרצון היה נכון. מעשה כזה, עם כל הקושי בדבר, איך אומרת הגמרא? למה אתה מוציא לעז על אותו צדיק? התורה לא גילתה אותו, למה אתה מגלה אותו? מה למדנו? המקושש לשם שמיים מתכוון. אתה מוציא לעז על אותו צדיק על יוסף, אלא 250, אף אחד לא יודע מי הם. התורה מעלימה את השמות, 250 כמו המקושש. למה? ללמדך שכולם לשם שמיים התכוונו. נצא מכאן, מתוך השיעור הזה, מחוזקים, שכל מעשינו יהיו לשם שמיים, בעבודת השם באמת, ונזכה בקרוב ממש, שהמשיח יבוא ויתגלה אלינו במהרה בימינו אמן.